אז רייסקינדר לא ניגן את... רק לשטוף את הגופי כל זו, מה? לקבל את הרדה הזה. אתם יודעים כמה שירים של אייסקינדר אני יודע? אני יודע לפחות 50. כאילו אני רק צריך לשמוע את ההתחלה ואני יודע אותם. לא? זה נורא רחוק, ליאונה את מייצרת פה איזשהו מרחב שהוא רחוק. שימי את המי, אם זה יהיה קרוב, אז זה... אתם מייצרות פה איזה טווח, אני אחכה בטח, אתם מייצרות פה איזה טווח. שימו פלסטלינה, שימו... אתם יודעים מה זה אומר שתמר הירשפלד נוכחת במקום? זה אומר שבטוח יהיה לנו חיים טובים ומאושרים. זר מדבר איתך, אין לאן לברוח, מישהו שיחפה בתור הזר ממות. זה הכל שירים של רייסקינדר, אני גם... זה הכל באשמתך. זר לא נתן פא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 
ממש לא. תקשיבו, אם זה רועש, אז אתם חלק תיצאו, ואז חלק ייכנסו. אני כבר יודע שאני צריך יותר ריברב, למשל. ואני אתחיל כמובן בלי הדיסטורשן הזה שכולנו אוהבים. ושימו לב שזה הופעת גרביים. יאי, גרביים! וכמה מזל ש... הנה, תמיר, תראו אותו. מה עשית שאתה שקליינר ותמיר ושרון בחיים? יש מקומות למעלה. אם מישהו כואבות לו האוזניים, אפשר לעמוד בתווך שבין הדלת למגבר. אני רוצה. איפה קורין? קורין פה? קורין קיציס, מה קורית לך? קורין! היא בחוץ! את אומרת שהיא באה להופעה שלי. קורין! קורין! היי, היי, מה נשמע? תודה. תודה לסף על הופעה בלתי נשכחת. למה וואו? נתחיל בלדות? נתחיל בלדות כזה. כן. דודו. לא, אני לא. שניץ. כן. אוקיי, השיר הראשון מדבר על השניצל של אהובה. ושל דובה. חנה, סבתא דובה. אוקיי, הנה זה מתחיל. נעשה שיר אחד בלי בעלי. אבל אני לא צועק, אני אומר מיקרופון. חיבית את המזגן, חיבית. לא שומעת כלום. 1, 2, 3, 4. תכיני את השניץ, אני יעשה לך בה. תכיני את השניץ, אני יעשה לך בה.
לך בה יעשה לך ביד 1, 2, 3, 4 תכין לי את השמיציץ אני יעשה לך בה תכין לי את השמיציץ אני יעשה לך בה Thank you.
ככה, רק שתדעו שזה משפיע על הצורה שאני מנגן. שאני רואה מישהו שעושה ככה. כאילו, מה אתם חושבים שאני חושב? תפסיק לנגן! שתג בניה. קליינר, אתה שם לב שאתה צריך כאן... כאילו, הכל פה זה על ה... הכל פה על הקצה. הכל פה על הקצה, באתי ברור שאני רוצה עם פידבק, אבל יש כל מיני סוגים של פידבק, אדוני. עוד שירות, עוד שירות, עוד שירות. עוד? עוד, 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 עוד. אוקיי. חסר נמוכים. שתי עגבניות ובננה, אני נכנס לתוך הווג'יינה. שתי עגבניות ובננה, אני נכנס לתוך הווג'יינה. כואב לי, כואב לי. טוב טוב הגמה, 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 הגמה. עוד שירות, עוד שירות. עוד שירות, עוד שירות. אין צוענים בדרך ל... אני אוהב אותו, הוא חבר שלי, רק שתהיה שם. ואנחנו עוד במוניטור, עוד במוניטור. אני צריך, אני צריך עוד טיפה. כן, בסדר. לא, לא, קשיב. פיתה טוסט. רגע. פיתה טוסט. שימי לי חריף בפיתה טוסט, פיתה טוסט ג'וניור. שימי חריף בפיתה טוסט, פיתה טוסט ג'וניור. שימי לי חריף בפיתה טוסט, פיתה טוסט ג'וניור. ג'וניור.
טוסט, פיתה טוסט ג'וניור. שימי לי חריף בפיתה טוסט, פיתה טוסט ג'וניור. חברים, זה אמנות, זה מתקיף אותנו. שב עליי, שב עליי, שב עליי, 1, 2, 3, 4. שב עליי, וזה גורם לה לחשוב מחשבות של האם אנחנו יכולים... עוד שירה, עוד שירה. אני רוצה לצעוק על עצמי. לא, אבל מה, את שומעת? אני שומע. מה? הכבל הירוק, הכבל הירוק, צבי צפם, one, two, three, four. רגע! אם אתם חושבים שהפידבק לא יחזור. One, two, three. הפידבק תמיד חוזר. One, two, three, four. זה מה שהוא עושה, הוא מזין. One, two, three, four. צבי צפם! צבי צפם! Oh,
שלך, רק אל תשכב איתה, וואו! רק אל תשכב איתה, וואו! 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 תשמע לאבא שלך, תראה את אחותך, תרגיש את אמא שלך, רק אל תשכב איתה, וואו! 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 רק אל תשכב איתה! היא לא מאמינה לי, אני אומר לה, תאמיני לי, היא לא מאמינה לי. יש, תלכת! רגע, האור הזה צריך לסגר אולי? סקיבי, הירשפוס. התדר הזה שכולנו חווים אותו פה בפרדס חנה במקדש המיניות של קליינר ותפליצי עליי, ותפליצי עליי, בואי ותפליצי עליי, ותפליצי עליי, בואי ותפליצי עליי, ותפליצי עליי, בואי ותפליצי עליי, ותפליצי עליי, סדו מזו בשנת יופי, סדו מזו בשנת יופי שיר מטורף. שיר, השיר אהוב על אבא של אור. רוני רימר, כידוע. כן, אחות של אור פה, טלי רימר, מחיאות כפיים. מגדל רגפות ידוע במרפסת שלו. ויש לו כמובן את המפתח האדום הזה. כן. Thank you.
שאלה מקסימה, אנחנו עכשיו נבחן אותה. באיזה צורה? אם אנחנו נכבה את האור, תראי את המהירות. מהירות האור זה שם מעולה. אם אנחנו נכבה את האור, תראי את המהירות. נגיד הכי מהר את רגע, אבל בלי, עם טופים או בלי? זה או כן או לא. יפה. תכניס לי. תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. וואו, תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. וואו וואו, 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 תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. וואו וואו, תכניס לי את הירק, אני כבר מוכנה. תכניס לי את הירק. תלקק לה, וואן, וואן, תלקק לה, וואן, תלקק לה, פה, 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 תלקק לה, תלקק לה את הקשר, תלקק לה את הקשר, תלקק לה את הקשר, תלקק לה את הקשר. אבל יש כאן שני שרון, גם איש הדוכן הנקניקיות הטבעוניות, שרון זרגר, יקבלו אותו במחיאות כפיים בבקשה. וגם שרון קנטור, הלא היא כותבת, אני אומר. זה שיר על פרודו, מסרט הבאות. קוקברינג אני שומע, יש פה בעיות, אבל יש כבר הרבה מתנות.
זה כמו שאסף אמר, הכל פה בחיץ קזחסטן. קוקה קולה, קוקה קולה. חגי איזנברג על הפסנתר עם מחיאות כפיים. וגם של הפסנתר, אנחנו מתחילים את זה ב-A. כמו כל השירים שלנו. איפה הוא יושב? איפה הוא נמצא? איפה הוא יושב? חגי פה עדיין? בוא נשמע אותו רגע, אני לא מכוון, לא משנה. יותר חזק בבקשה. יותר חזק. הרבה יותר חזק. זה מתקרב אבל. ענת, שמעת? חזק יותר, נכון? תמשיך חגי. איזנברג חברה. נמשיך בגזרת הרעלים. הרעלים? כן, הרעלים. אוקיי, השיר הבא מוקדש ל... לכל פרדס חנה בעצם. בפסטיבל אלטרנדיב. כן.
לך לשים $20,000 מתקפצ'ש. אתם לא שמים לב. דבש. שיר הבא נכתב ש... וואי, גרביון, גם אני רוצה כספים. אדם שלא תרם לאומנים וכעת הוא מתחרט וצריך לשלוח את ילדיו. השיר הבא נכתב ב... שהיה לנו קורונה שם בדוליפטי. במגפה, ואז אמרנו בוא ניתם דבש. לא מרגישים את הדבש. מאיה, אנחנו מאבדים קהל, אני רואה את זה. נמצא שם או שהוא כבר... לא, לא, הוא נח קצת. כן, כן, הוא נח. מרגישים. ימי ימי, 1, 2, 3, 4! ימי ימי ימי, זה כל כך נעים, זה כל כך נעים, הבא. ימי ימי ימי, זה כל כך נעים, זה כל כך נעים, הבא. אימא לב, אימא לב, שלא נסרץ. זה הלך להתעלף. או! אוי, אפשר חתיכת עוגה הבת של גרבלון? חתיכת קטנה עם ממש גרגר. בוא נעשה דוח. או את קומביניזון. קומביניזון זה מתאים לפעל? קומביניזון. קומביניזון.
משוגעי בשיחה. קח את השמיים. ילדים. עוגה יבשה מצריכה איזושהי שתייה של נוזל. קומביניזון קומביניזון עוגה קטלנית. דדלי קייק. איתנו? נגיד לכם החצאית הזאת. קומביניזון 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 נגן תנגן תנגן קומביניזון מהתחלה וואו שלו תסיים את ההופעה. פאקינג, הופעה מטורפת. בוא נעשה את מרמרק, את מרמרק, את מרמרק. מרמרק, אבל קומביניזון זה מגניב. לא, לא, מרמרק. לא, לא, בוא נעשה את מרמרק ומיד אחרי זה קומביניזון בהפסק. מרמרק, די, די, מרמרק, מרמרק, די, די, מרמרק, מחר. תפליץ עליי מחר מחר תפליץ עליי מחר איכם קלטו את זה מרמרק עוד פעם במרמרק מרמרק מרמרק די די תנגן, תנגן, תנגן. אני אוהב שאני לא מנגן. לא, תנגן, תנגן. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. מרמרק, די. די. מרמרק. מרמרק, די. די. מרמרק. מחר. תפליץ עליי. מחר. מחר. תפליץ עליי. מחר. One, two, three, four. Company. קהל מתדלדל לנו, מה? One, two, three, four. Combinizon. Combinizon. דוב נבון, שיר הבא, נכתב עליו. שיר לפני האחרון. דוב אתה נראה כמו נסיכה עם שיער לבן בגיל שיער לבן בגיל שיוצא לנו קליפ. נכון.
קליפ, וידאו קליפ. נסיכת גורילה, תראו אותו בפייסבוק ובאינסטגרם. זהו, שירה אחרונה. חבל, אבל ביוטיוב גם. אסף שחאוטן עשה לנו. אסף שחאוטן היקר, שביום ראשון... שחאוטן או שחאוטן? הוא בגלל שהוא הולנדי, אז אני אומר שחאוטן. שחאוטן. זה גורילה ענקית. תראו את זה. אז בוא נעשה את השיר הזה האחרון. אבל הוא מהיר. אתה לא יכול? רגע. איפה הוא מתחיל? בוא נעשה את זה. נסיכת גורילה, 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 נסטי, נמסי, נסטי, נמסי, נסטי, נסטי, נמסי, נסטי, נסטי, נמסי, נסטי, נסיכת גורילה, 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 נסטי, נמסי, נסטי, נמסי, נסטי, נמסי, נמסי, נסטי, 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 תודה רבה לשרול ואריאל ולתמיר ולאסף ולכולם. אל תשכחו להגיע לאימון כדורגל הקרוב, איפה שיהיה קרוב, בשפירה בתל אביב. אני מאמן קבוצת כדורגל ולאלטרנטיב כמובן. בוודאי. ול... כן, אנחנו נעשה פסטיבל. מופע פריצה, מה שנקרא. אנחנו נעשה פסטיבל מקביל. איפה הדיג'י הזה שיפסיק לדבר איתי? זה בחוץ. בחוץ, תצאו. לא! תודה שהייתם. לא, מה? בחוץ. פארטי ג'ם. פארטי ג'ם בחוץ. בוקר טוב ליינר. זה מה קורה פה? הבנו עכשיו את הבעיה. חייבים לקחת את הנוזל הזה עם העוגה הזאת. לשתות מים אחרי העוגה. עם העוגה הקטלנית הזאת. אה, איזה...